הייתה פעם משפחה שבניה היו מאוחדים מאוד, אבל יום אחד האח הגדול נפגע ממשהו והתחיל להתרחק מהמשפחה. הוא הפסיק להגיע לאירועים, הפסיק לדבר עם האחים שלו, עד שנוצר נתק מוחלט. יום אחד הוא יושב בבית ושומע דפיקות בדלת. נכנס האח הצעיר שלו. הוא הבין למה האח הגיע והזמין אותו לשבת לידו. שניהם יושבים ליד האח הבוערת ושותקים. אחרי כמה דקות קם האח הצעיר ובזהירות הזיז את אחד הגחלים הגדולים מהאח. הם שניהם התבוננו באותו גחל והם רואים איך שלאט לאט האש דועכת עד שאותו גחל קבע לגמרי. אז קם האח הצעיר והחזיר אותו לאש, וישר הם ראו איך האש חוזרת לבעור באור הרבה יותר גדול. בשלב הזה האח הצעיר קם והלך לכיוון הדלת. האח המבוגר הלך אחריו, חיבק אותו ואמר לו, הבנתי את השיעור, בעזרת השם אחזור להיות עם המשפחה. בפרשת השבוע אנחנו קוראים על כך שאחיו של יוסף מגיעים למצרים, יוסף מזהה אותם והם לא מזהים אותו, ומתחיל סיפור שלם שיוסף שולח אותם לביתם, לוקח את בנימין, מחביע את גביע הכסף באמתחתו של בנימין. כשמסתכלים על הסיפור, לכאורה לא מובן. אם יוסף רוצה לנקום באחיו, שיוריד את המסכה, יגיד להם, אחים יקרים, אני יוסף ועכשיו נפלתם לגובה האריות, אני עכשיו אנקום בכם. ואם הוא סולח להם, שיגיד להם מיד, אני יוסף, אל תתאכזבו על המחירה שלי, הכל לטובה, לכו תביאו את אבא, חבל על כל יום שהוא מתאבל. למה בעצם כל הסיפור הארוך? מוסבר בתורת החסידות שליוסף היה חלום. כשהוא ראה את אחיו שמגיעים, הוא רצה לעורר בתוכם את אותה אחווה שקיימת בתוכם. הוא ידע שכשהם מכרו אותו, זו הייתה נפילה, ובעצם גם הם רוצים להיות משפחה מאוחדת ומגובשת. ולכן יוסף סובב את הדברים בצורה כזו, שהאחים יוכלו להביא לידי ביטוי את הדאגה שלהם לאח אחר. הוא קלע את בנימין במצרים, ונתן להם הזדמנות לבוא ולמסור את נפשם עבור בנימין. וכשהם מגיעים ואומרים שהם מוכנים באמת למות בשביל בנימין, יוסף מתגלה ואומר להם, אני יוסף, ועכשיו אין לכם על מה להיעצב, הוכחתם שאתם יודעים להיות אחים נאמנים. זה המסר שיוסף נותן לכל אחד מאיתנו. אנחנו צריכים לדעת שבתוכנו אנחנו כעם ישראל מאוחדים ומחוברים ואחים ממש. אבל לפעמים יש לנו נפילות, ואם רק נעשה את המאמץ שלנו, נגלה שאנחנו מסוגלים להיות אחד. ואת זה אנחנו צריכים להביא לידי ביטוי ביום יום, בעבודה של כל אחד ואחד מאיתנו. יהי רצון שנזכה להתאחד ולהרגיש באמת כמשפחה אחת, ובזכות זה נזכה לגאולה שלמה שתבוא בקרוב ממש. שבת שלום.